היה קודש קודשים נקרא הנודע ביהודה. קודש קודשים, קודש קדושה עליונה. והוא היה דיין, פוסק, היה מחבר משהו, רבנו, משהו ברמה עילאית. ויום אחד באו עליו לדין שתי סוחרים, שתי שותפים. איזה סיפור זה שאני שומע אותם צוחק. היו שתי שותפים יצאו למסחר, פעם איך היו עושים מסחר? קונים איזה כלי, קונים כמה דברים, יוצאים לארץ אחרת, מוכרים את זה בארץ שאין את הכלי הזה, קונים את זה ב-80 פה, מוכרים את זה ב-120 שם, 40 שותפים ואחר כך חצי חצי. יצאו למסחר, עשו עסקה של החיים, שלא צריך לעבוד שנתיים לפחות. בדרך חזרה באונייה, רגע לפני שנוחתים, השותף, אחרי 3 ימי הפלגה, נכנס לתסביך. מה התסביך שלו היה? רגע לפני חילקנו את כל הסחורה, מה שנשארה, כדי למכור בארץ, כאילו עשינו את ה... לקחנו, עשינו את ההפרשים, מכרנו, הבאנו כספים, ועוד נשארנו יתרה של סחורה. אז חילקנו חצי חצי שווה בשווה, לחיים טובים. האחד מהשותפים נכנס לתסביך. אמר, רגע, לא. למה זה? עכשיו סיימנו לחלק כסף, חילקנו צורה שווה. וגם את הסחורה, הצורה שווה. הלאה, הוא יושן, בא לי לחנוק אותו. למה? הוא אומר, אנחנו שותפים הרבה שנים. אבל את הכלי שמכרנו, אני חשבתי עליו. זה הרעיון שלי. אני המצאתי אותו. ואם אני המצאתי אותו, נו, אז מה אם הוא נעשה איתי? אז מה, צריך לקחת לי בחצי? בתכלס, בור עולם אתה עדי. אתה יודע, מי שרוצה ליישר את השקר שלו, תמיד אומר, בור עולם מה, לא? כאילו אומר לו, כן. יא, השם עדי, השם עדי, מה? אפילו, מה קרה לך, תראה, מה זה? עכשיו, אני יודע שהוא חרת, ומה הוא אומר? זה לא חרת, הוא אומר, מה? השם עדי. הוא אומר, בתכלס, אני באמת, באוסול. אני המצאתי, רק נסע איתי, 75, אני 25, הוא אומר. מה 50-50? מה עשה? לא נרדם כל הלילה, רגע לפני שנוחתים, מה עשה? ראה את שתי העגלות שלו, קונטיינרים. לקח מהקונטיינר של השותף, העביר סחורה לקונטיינר שלו. 3 שעות, העביר, אמר, טוב, נשאיר לו, שלא יהיה שקוף מדי. לא נחזיר אותו ריק. כן, ככה, מעלים את הקונטיינרים, מורידים אותם מאונייה ליבשה, שמים את זה על משקל של פעם, רואים בערך את המשקל, הוא רואה אצלו 400 קילו, הוא רואה את שלו 250 קילו, הוא אומר, יאי, התבלבלתי בקונטיינרים, יאי, איזה טמבל יצאתי. החלפתי בלילה, חושך, לא ראיתי. לקחתי משלי לשלו במקומו, יא בבא. אכל תסביך. מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה פה בלעדייך? מה אני עושה? הסחורה שלי אצלו. היה 300, נהיה לי זה 400, זה נשאר 200. הוא אומר לו, אחי, תסתכל את המשקל שלך ואת שלי. אלו, כפר עליך, חילקנו בלילה, לא יודע, משקל מבחינתי טועה. זה לא משקלים של היום שאתה יכול לאמת, אלקטרוני. זה הברזל שלו כנראה משובש, משהו לא בסדר במשקל. אני ואתה חילקנו אחד לך. היית איתי? אומר לו, כן. ראית איתי? כן. חילקנו? כן. מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה שנעשה חצי. לא, מה, רק לחלק את זה, זה יומיים בסיפון, מה, אתה משוגע? אתה נחזור הביתה, מה, אל תהיה, אחי, שותף. הוא אכל תסביך, אמר לו, טוב, תקשיב, סר, נוסעים על העגלה, מגיעים לעיירה, אמרו לו, תקשיב, יש פה את הנודע ביהודה. אומר לו, הקדוש. אומר לו, בוא נחלף שאפסוק מה עושים במצב שלנו. אמר לו, בוא! הלכו לנודע ביהודה. ישבו אצל הנודע ביהודה, אומר להם, כן צדיקים. אומר לו, רבנו, תקשיב, אני והוא שותפים. חילקנו את הסחורה, יצא שיש לי 200 ולא 400. פי 2 משלי. אומר לו, ואתה צדיק. אומר, רבנו, נשבע לך, השם עדי. אני לא משקר. באמת השם עדי, זה לא כמו השם עדו. השם עדי. אני והוא חילקנו שווה בשווה. הוא אחד, אני אחד. ככה חילקנו.
היה סחורה באמצע, הוא אחד, אני אחד. רבנו, אני באמת אומר לך, לא עשיתי כלום, אני לא אשם בכלום. זה שאומר שלי יצא 400 ולא 200, אני לא יודע למה זה ככה, אני לא... רבנו, אני לא יודע להגיד לך, זה כנראה מה שהיה לי מהפעם הקודמת, הוא לא יודע מה, רבנו. אני בסך הכל נכנסתי לעגלה שהיא אמר לו, ומה אתה אומר? לא, רבנו, הוא גנב אותי. אומר, אתה גנבת אותו? אומר, רבנו, אני... קח אותי לספר תורה, אני מוכן להישבע. הנדב יהודה האמין לזה שיש לו את ה-400. הוא ראה את העיניים, היה לו רוח הקודש. אמר לו, אני מאמין לך. מחילה, אבל הקונטיינר יישאר כמו שהוא, לחיים טובים ולשלום. ההוא התעצבן. אמר, רבנו, אתה קדוש. אבל אתה חייב לשמוע לי, רבנו, אני פה, אני אומר לך, רבנו, אני... אמר לו, מה צדיק? אמר לו, תראה, אני לא מחזיק את עצמי, אני חייב לספר לך את האמת כדי שתחלק את זה שווה בשווה. אמר לו, מה? בלילה שהוא ישן קיבלתי עליו תסביך. אמר לו, מה התסביך? רבנו, אכלתי תסביך. הוא אומר לו, אז תסתובב לי המוח. הוא אומר לו, מה קרה? אומר לו, ההמצאה של המחירה הייתה שלי. אני המצאתי את הסחורה, לקחתי אותו איתי בתור שותף, אכלנו חצי חצי וזה, אומר לו, ובלילה מהתסביך, אמרתי, אני אקח לו 100 ואני אאזן את התסביך שלי. אני... ואומר לו, ועכשיו אני בסך הכל רוצה שיחזיר לי את המאה. אמר לו, נדב יהודה, אתה משקר לי. אתה בכוונה משקר לי, כי אתה רוצה שאני אחזיר לך את הסחורה. אתה לא דובר אמת, הוא אומר לו. אומר לו, אתה לא יודע, אתה רוצה שאני אחזיר לך מהמאה שלו. הוא עשה את זה, אומר רבנו, לא, זה הקונטיינר שלי סגור. מה ששלי, שלי. אומר לו, לא נכון, מה ששלו, שלי. אני העברתי לו. אומר לו, אתה משקר. כי זה התרגיל שלך לעבוד עליו, אומר לו, נדב יהודה. אומר לו, לא רבנו, אני נשבע לך באמא שלי, בדודה שלי, בסבתא שלי, בקבר אבא שלי. באמא שלי שלא מתה, שהיא חיה, אני אומר, אל! אמר לו, אם אתה דובר אמת, בוא נלך לבית כנסת. היום בערב יש לי שיעור מול 1,500 איש. תגיד להם קבל עם ועדה, רבותיי, בלילה גנבתי לחבר שלי 100, ואני מתוודא ומבקש סליחה. תגיד את זה ואני אחזיר לך את המאה בחזרה. אתה מוכן? אמר לו, לא. למה? לא, אל תבייש אותי, רבנו. אני סוחר, ידעו שזה דבר כזה, לא מתאים. אז אתה מודה? אמר לו, לא מודה. שחרר אותם. ההוא, התסביכן, נכנס, אמר לו, רבנו, למה עשת את זה? אמר לו, להלכה... ההלכה נגדך, ההלכה איתו. אמר לו, רבנו, ואני לא משקר. אמר לו, אז בוא לבית כנסת. אמר לו, לא, אני מתבייש. אמר לו, אם ככה הפסדת. אמר לו, למה, רבנו? אמר לו, כדאי לך, אין מרוויח מהגזלה. מי שנוגע במה שלא שייך לו, מאבד את מה ששייך לו, ומאבד גם את מה שהוא לקח למי שהוא לקח ממנו.